יום שבת, כתבה ריקי זקן. רק יום אחד בשבוע, שקט ומיוחד. רק יום אחד, יום שבת. השבת נכנסת בין ריחות בשמי התכלת. השבת נכנסת את כולנו מברכת. שלום לנרות השבת, ושלום עליכם. כוכבים של שבת בשמיים, ניחוח תבשילים עולה מכל בית. כוכבים של שבת מחייכים, ביניהם מרחפים מלאכים. מלאכי השלום הגיעו היום, בואכם לשלום, מלאכי השלום. רק יום אחד בשבוע, שקט ומיוחד. רק יום אחד, יום שבת.